שלום חברים, שלום, אני נמצא בהלנדל, יש כאן דופלקס למחירה, כמו שאתם רואים מאחוריי, עם חניות פרטיות, דופלקס בעצם שתי יחידות, כל יחידה זה שני חדרי שינה וחדר אמבט שירותים אחד, כרגע זה ריק, זה מוצע למחירה מהבנק, כמו שאמרתי, 170 אלף דולר, דופלקס, בוא ניכנס ונראה. אוקיי, יש לי כרגע מפתח רק ליחידה אחת, אז אנחנו נסתפק בה, יחידה אחת יש כאן סלון, מאחורי הקיר הזה שהייתי פותח אותו יש מטבח, הרצפה במצב טוב, בסדר גמור, הגג דרוש החלפה, כמו שאתם רואים הגג מפורק לגמרי, ויש שני חדרי שינה עם חלונות, כל חדר הוא פינתי וגם אמבט שירותים. אותו דבר יש ביחידה השנייה, פשוט אין לי כרגע מפתח לראות אותה, אבל היחידה השנייה היא זהה. אוקיי, היא נמצאת פה, וזה בעצם הנכס, מדובר על דופלקס למכירה מהבנק, מבקשים 170 אלף דולר, צריך לבוא עם מזומן, זה בגדול הנכס.